מזהירה אותך. לא מתכוונת להיות השומרת ראש לך כל הקיץ. ללכת למועדוני לילה? אין לך אמביציות יותר נעלות, מסכנה שלי? אני צריכה אותך בקפה. אמא, מה את רוצה? לא עשיתי לך כלום. זה בדיוק הבעיה. מה איתכם? מתי אתם חושבים לשלם? יושבים לי פה יום שלם על שליש בלטיקה. מה, אני משתגעת פה? בקריית ים, גל של תקווה מילה לפתע את הגיר שדייג מקומי טען שהוא ראה בתולת ים, זוכה בחופיה של הקריה. אז הנה היום בשעות הבוקר, יצאו תושבי קריית ים אל החוף לחפש אחר בתולת הים. ועכשיו בשידור חי, אתם לא מבינים. איזה דפוקים. רוצות להתראיין? לא, לא ממש. בבת הים? איך את מדמיינת אותה? טבעית. תגידי לכם משהו יותר חשוב לכתוב עליו? איזה פיגוע או משהו? הייתי עושה לכם מוות בתולה בת 16. בתולה? נראית לך בתולה? איך יודעים שאת כבר לא בתולה? את רואה את מה שאני רואה? זוהי, זה בת הים! לא יכול להיות.